שמתי לב שהרבה מהשקרים שמשווקים מספרים באים בצורה של פתגמים. אז היום אנחנו נסתכל על הפתגם consistency is key. מכירים את זה? זה בעצם מהדהד איזשהו רעיון שההצלחה שלכם תלויה ביכולת שלכם להיות עקביים ולהתמיד. שיש בזה מן האמת, אבל בשיווק זה הרבה פעמים נשמע כמו פשוט תעלו עוד פוסטים. מי שיעלה פוסט כל יום או סרטון כל יום או לא יודעת, סקר כל יום, הוא יצליח. כל תעשו את זה כל יום. הייתה לי מורה לפסנתר שהייתי קטנה, והיא אהבה להגיד practice doesn't make perfect. practice makes permanent. שזה בעצם איזשהו טוויסט, יש פתגם כזה practice makes perfect, זאת אומרת אם כל תתאמן זה יהפוך להיות מושלם, והמורה שלי לפסנתר אמרה לא, עדי. אם את תתאמני יותר וכל מה שאת תחזרי עליו המון פעמים, זה מה שיתקבע. ובשיווק זה בדיוק אותו דבר. אם המסר שלכם לא מספיק ברור, או ההצעה שלכם לא מספיק משכנעת, זה שתעשו את אותם דברים ותחזרו עליהם יום אחרי יום אחרי יום, זה רק יביא לכם את אותם תוצאות, זה יקבע בדיוק את מה שאתם רואים בשטח היום כתוצאה. אז אם מה שאתם עושים היום לא עובד, לעשות יותר ממנו, בדרך כלל לא יוביל לשינוי. אז בעצם נדרש פה דיוק. הסיבה שאתם לא מצליחים, זה לא כי אתם לא עקביים. זה כי אתם עקביים, אתם חוזרים שוב ושוב על הדברים הלא נכונים. אז צריך להתמיד, אבל בדברים הנכונים. ועד שלא פיצחתם את הדבר הנכון ששווה להתמיד בו, שייתן לכם תוצאה שונה, את התוצאה שאתם באמת רוצים, שם המשחק זה פשוט לעשות כמה שיותר סייקלים של טסטים, כמה שיותר מהירים, כדי לקבל פידבק מהיר, ולתקן את מה שאתם עושים, כך שתגיעו למה שעובד כמה שיותר מהר. אוקיי? זה לא אומר להתפרע, לעשות בלגנים, לקפוץ מדבר לדבר, כי זה גם לא עובד. כן חשוב להיות מאוד מתודיים בצורה שבה עושים את הסייקלים האלה של השיפור, אבל זאת הדרך להצליח, ואחרי שאתם מפצחים את אותו הדבר שאתם אמורים לעשות, שהוא מניב את התוצאות ושהוא באמת עובד, אז רוצו על זה, תהיו עקביים, תשתמשו בכל המנועים של הסקייל שאתם יכולים, כולל עקביות. אני עדי צלניק נוריאל, אני כאן כדי לחשוף ולנפץ 100 שקרים שמשווקים מספרים, אז תעקבו ונתראה בשמחות.